אני שמחה לברך את היושבים איתנו כאן, דוקטור סוזנה פזום ריינר, שגרירת גרמניה בישראל, פרופסור דוד הראל, נשיא האקדמיה הלאומית הישראלית למדעים, מר יגאל דור, מנהל אגף מצוינות בחינוך הטכנולוגי במשרד החינוך, מר שלמה ינאי, יושב ראש הוועד המנהל של מוזיאון המדע על שם בלומפילד ירושלים, גברת מאיה הלוי, מנהלת מוזיאון המדע על שם בלומפילד ירושלים, ונמצאים איתנו כאן גם פרופסור חנוך גוטפרוינד, יושב ראש חבר השופטים, ופרופסור גדי גלזר, הרכז האקדמי של התחרות, וכמובן התלמידים המתחרים, ההורים ובני המשפחה, מורים, מנחים, שופטים, אורחים יקרים, ברוכים הבאים לכולכם. בהזדמנות הזאת אומר שגם לי כחוקרת תמיד משמח ומרגש להיות כאן מדי שנה ולראות את העבודות היפהפיות שלכם, אז כל הכבוד. כעת אני מתכבדת להזמין את דוקטור סוזנה וסום ריינר, שגרירת גרמניה בישראל. ממשלת גרמניה בישראל, ממשלת גרמניה מזמינה בכל שנה שלושה זוכים בתחרות למחנה מחקר בגרמניה במהלך הקיץ. דוקטור סוזנה וסום ריינר תדבר בשפה האנגלית. Excellencies, dear participants and supporters from academia, government, industry, and civil society, dear teachers, mentors, family members, and most important, dear students. After two virtual award ceremonies that I had the great honor and pleasure also to participate, it feels really great, wonderful, exciting to be here together with you. And instead of looking into screens to see an audience just before me, it is my great pleasure and honor to celebrate with you not only this year's participants and prize winners, but also the 25th anniversary of the institution of the Israel Young Scientists and Developers Competition. The Israel Young Scientists and Developers Competition is a unique success story of outstanding importance. 25 years, the competition has promoted the individual talents of young people and encouraged them to take responsibility, to develop their own ideas of how our lives and how our future could and should be, and to put those ideas into practice. The pandemic did not succeed to curb the inquiring minds of our young scientists and developers. The creativity and wealth of ideas which shines through this year's projects inspire us and gives me a lot of hope. Dear friends, standing here, it's not only with joy. My heart is full of sorrow and pain and concern for because of the young people in Ukraine and also in Russia these days. The brutal war of aggression waged by Russia against Ukraine is not only destroying schools, universities, scientific institutions with brutal violence, it is also destroying the lives and careers of so many young people who are not only needed for the future in their own country, but who are needed to secure the future of the world we all share. I'm full of sorrow and pain seeing the pattern of systematic war crimes, crimes against humanity, destabilizing food security in the world and above all for poor countries. And I very much hope that you and with your contacts with many people around the world you can help to create peace again. These days, some 7,000 Russian scientists, 7,000 Russian scientists published an open letter condemning the Russian war of aggression against Ukraine. The war against Ukraine is a step into nowhere, the scientists wrote, and they maintained that humanistic values
are the foundation on which science is built. I make a big jump forward, maybe backward, at these words, speaking about our bilateral relations between Germany and Israel. Because what you probably all know, it was scientists and scientific institutions who were at the beginning of the rapprochement between Israel and Germany, Jews and Germans, after the horror of the Shoah. For Germany, it was an undeserved gift, which we gratefully accepted. But the relations between our countries were given the chance to rise to such richness and intensity. It was above all through scientists. It seems like a miracle that particularly young people from both of our countries have become so close today, was a sentence that the new German foreign minister, who is a very young person, said during her recent visit just a couple of weeks ago in Israel. So it fills me, against all odds, with great joy that today we can award three extraordinary young talents from Israel with a special prize of the German Federal Ministry of Education and Research. And I'm also grateful for the winners to accept this prize from Germany. The prize winners will have the opportunity to travel to Germany and to participate in an international science camp at the University of Göttingen, which is a great place for young people, together with German and international students. We need always an initial spark to trigger the fascination for science and innovation. This is why my heartfelt thanks goes to you, Director Halevi and Professor Gutfreund, together with your excellent teams, and also to all teachers, parents, grandparents, and supervisors. You have triggered this spark with your enthusiasm and strong support in so many fruitful ways. Dear young scientists and developers, the jury has made its choice. The prize winners will be announced right after our speeches. But before that happens, I would like to congratulate you all on your great success. It is not the prizes and awards that are the essence of this competition. With your participation in this competition, you have embarked on a journey into the world of science and innovation. Around every corner of this journey, you have discovered new adventures. Your curiosity, your courage, your creativity enabled you not only to follow the trails in the world of science and technology that were already marked, but to find new trails which others will be able to follow in the future. Every one of you has contributed to map the world of science and innovation a bit further. Every one of you has helped us all to understand our world better. Therefore, my sincere congratulations to all of you. You are all winners. May the experience you have gained in taking part in this competition be a source of strength and inspiration for all of you as you continue your journey, leading you to new adventures and discoveries, and all of us to a promising and peaceful future. Thank you very much. Thank you very much for these inspiring and important words. תודה לדוקטור סוזנה וסום-ריינר. אני מתכבדת כעת להזמין את פרופסור דוד הראל, נשיא האקדמיה הלאומית הישראלית למדעים, לברך בשמה של האקדמיה. ראשית אני רוצה להצטרף לדברים שכבוד השגרירה אמרה בקשר לאוקראינה. זו תקופה איומה, האגרסיה של רוסיה באוקראינה היא בלתי נסבלת, בלתי מקובלת, וכל אחד מאיתנו צריך לעשות מה שהוא יכול בכיוון הזה,
האקדמיה למדעים יצאה בשבועות האחרונים בשתי תוכניות. יש ביטוי באנגלית, put your money where your mouth is. אז אנחנו לא רק מגנים ולא רק מביעים תמיכה באזרחים באוקראינה ובמדענים באוקראינה ובאקדמיה האוקראינית למדעים, שהיא השותפה שלנו שם, אלא גם יצרנו שתי תוכניות של מלגות, אחת למדענים אוקראינים שמצליחים לצאת משם. לפעמים זה יותר קל למדעניות אוקראיניות, כי הגברים עדיין לא מורשים לצאת. והשנייה, התוכנית השנייה למדענים רוסיים שיוצאים מרוסיה, כי הם לא מסכימים עם המדיניות של הנשיא והצבא הרוסיים. והתוכניות האלה מציעות לממן שהות בארץ של בין 3 חודשים לשנה, לעשות מחקר באחת האוניברסיטאות בארץ, וכבר יש לנו כמה גליה? 4 או 5? יש לנו כבר כ4 אנשים שאנחנו כבר מעניקים להם את הכסף הזה, אנחנו מקווים שיהיו עוד. זה המעט שאנחנו יכולים לעשות. כמובן שאני מצטרף לתחינה ולבקשה שכל זה ייפסק, ושיהיה שלום, יבוא שלום על כולנו, לטובת האזרחים כמובן כולם, וגם לטובת הקדמה והמדע. מאיה הלוי, מנכ"לית מוזיאון המדע על שם בלומפילד בירושלים, ידידי פרופסור חנוך גוטפרוינד, יושב ראש חבר השופטים, כמובן השגרירה מגרמניה. הטקס הזה הוא טקס למדענים ומפתחים צעירים. אז גם לצוות מארגני התחרות, וכמובן לכל התלמידים והתלמידות. אז גם השנה אני מתכבד לשאת בטקס את ברכתה של האקדמיה הלאומית הישראלית למדעים, הפעם כנשיא האקדמיה, בפעמים הקודמות זה היה כסגן הנשיאה, תוך התפעלות עצומה מיבול הפרויקטים המרשים בתחומי המדע השונים. מבט מהיר בעבודות השונות מעיד על מקוריות גבוהה שהפגינו כל אחד ואחת מכם, ומספק עדות מהימנה להשקעה בתוצרים ולמחויבות שלכם כלפי התחרות. תענוג גדול במיוחד למצוא תחת מטריה אחת עבודות העוסקות במגוון מרשים של נושאים, הכוללים למשל קבלת החלטות בשחמט, בידוד, התנהגות והמוח, בקרת המזון במושבה של נמלים, תמורות בגישה למתמטיקה בעת העתיקה וזיהוי תקלות בטיחות באתרי בנייה. הרשימה מפוארת, מתארכת, ומקבלת תפניות מפתיעות, ולמי שעוד לא עשה את זה, אני מציע לעבור ולקרוא בעיון את התיאורים שבחוברת. חיי מדען ב-2022 אינם קלים כלל ועיקר. כפי שבוודאי למדתם על בשרכם, אפילו בגילכם הצעיר, במהלך הכנת העבודות. ספקות פנימיים וחיצוניים מנקרים לאורך הדרך. האם המתודולוגיה שלי נכונה? כיצד אגיע לתוצאה הרצויה? כיצד אוכל לבסס ולהוכיח את טענותיי בפני אחרים? האם ועד כמה תצליח העבודה שלי לחדש בשיח המחקרי שאליו היא העבודה משתייכת? עד כמה השעות המרובות במעבדה, בספרייה או אל מול מסך המחשב יצדיקו את התוצאה הסופית? אכן עוד ועוד תהיות וחששות נערמים להם בצד האתגרים הטכניים הנוגעים לבניית לוחות הזמנים, השגת החומרים הרלוונטיים, כתיבת העבודה וכו'. נוכח כל אלה, ובפרט בשנים שבהם סופג המדע מהלומות מכיוונים שונים, והאמת המדעית נלחמת על מקומה מול מידע כוזב ותיאוריות של קונספירציה, אני מלא גאווה על הבחירה שאתם עשיתם ואתן עשיתן לעסוק דווקא במדע ואף להתעמק בו ברמה גבוהה. להשקיע במלאכה המדעית כל כך הרבה זמן ומרץ לצד הלימודים היומיומיים וההכנה לבחינות הבגרות אינו דבר קטן, בלשון חז"ל בארמית, לאו מילתא זוטרתא היא, לא דבר קטן הוא. הדבקות העזה שלכם במטרה הובילה אתכם בבטחה אל האירוע שלנו היום, ואני סבור שהנחישות הזאת ויותר מכך המקצוענות שהפגנתם כל אחת ואחד בתחומה ובתחומו, אם במדעי הטבע ובמדעים המדויקים ואם במדעי הרוח והחברה, יסייעו לכם לצמוח כמדענים ומדעניות העתיד של מדינת ישראל. בשם האקדמיה אני מבקש להודות לצוות התחרות על ההתמדה בארגון האירוע למרות
קשיי מגיפת הקורונה, וגם לי, כמו לשגרירה, כיף להיות נוכח פיזית הפעם בטקס הזה, ועל מתן הזדמנות לנערות ולנערים מכל הארץ להתנסות במדע ולגלות אותו. לכם, התלמידות והתלמידים, אאחל הצלחה מרובה בהמשך הדרך, ושוב צודקת השגרירה בכך שכולכם זוכים, לא רק אלה שיקבלו היום פרסים, כולכם בעצם ווינרים, אם נשתמש בלשון שמתאימה לדור שלכם. אז אני מאחל לכם הצלחה גדולה בהמשך הדרך, בבחינות הבגרות ובכל אשר תפנו. אני מקווה ובטוח שהפרויקטים המרתקים שהצגתם היום הם רק נקודת הציון הראשונה במסע שלכם אל עולמות הידע והמחקר השונים. זכרו את היום הזה, נערות ונערים יקרים, ואת העבודה הרבה שקדמה לו ושהובילה אליו. זכרו גם את המורים והמנחים שעזרו לכם להגיע עד הלום. רוב הסיכויים שגם כשתגיעו לגילי או לגיל של ליעד, יש טיפה הבדל, תזכרו לא רק את היום הזה, אלא גם את המורים והמנחים שלכם בהכרת תודה עצומה. אני עד היום זוכר את שני המורים שלי למתמטיקה, מבית ספר יסודי ומבית ספר תיכון, ומודה להם, אחד מהם כבר לא איתנו, תודה גדולה. בהצלחה לכם ותודה רבה. תודה רבה, אני בהחלט מצטרפת לכל מילה. אז תודה לפרופסור הראל, נשיא האקדמיה הלאומית הישראלית למדעים, ואני מתכבדת כעת להזמין את מר יגאל דור, מנהל אגף מצוינות בחינוך הטכנולוגי במשרד החינוך. משרד החינוך מעודד למידה מבוססת פרויקטים ופתרון בעיות ולמידה בדרך החקר. על בסיס מודל זה פועלת גם התחרות הזו, למידה באמצעות פרויקטים ופתרון בעיות בנושאים של מדע וטכנולוגיה. משרד החינוך תומך בתחרות מיומה הראשון, דרך מנהל התקשוב, הטכנולוגיה ומערכות המידע, וכעת כאמור לדברים של מר יגאל דור, בבקשה. שלום לכולם. זה קצת מרענן, לא, הרבה מרענן לראות אתכם, לא מתוך ריבוע, אחרי השנתיים האחרונות שהיו לנו. משרד החינוך מקדם את כל הנושא הזה של התחרות כבר הרבה שנים. התחרות מדענים ומפתחים צעירים מבחינתנו מהווה במה חינוכית יוקרתית לקידום הישגים וחידושים מדעיים וטכנולוגיים של תלמידים יצירתיים, ומציגה את מיטב המחקרים והפרויקטים המדעיים והנדסיים שעליהם עמלתם אתם במהלך השנתיים האחרונות. המשאב היקר ביותר של מדינת ישראל הוא המשאב האנושי. אתם, בני הנוער של היום, אתם הולכים להיות המדענים המבטיחים, המפתחים, הממציאים והיזמים של המחר. ואותם המצאות יצירתיות ומקוריות שלהם, הינם חלק מהמהפכות הטכנולוגיות המדעיות בארץ ובעולם. אנו רואים בכם, תלמידים יקרים, את התשתית למנהיגות עתידית באקדמיה ובתעשייה של מדינת ישראל. התחרות נותנת הזדמנות שוויונית לכלל התלמידים הלומדים מבתי הספר התיכוניים, במרכז ובפריפריה, דתיים וחילוניים ומכלל המגזרים. כמדי שנה אנו נחשפים לעבודות מגוונות ומרשימות של אותם תלמידים הנוטלים חלק בתחרות. אני הסתובבתי ביומיים האחרונים ביניכם וראיתי את העבודות, באמת עבודות מרשימות מכל תחומי הדעת, ורמה מאוד מאוד גבוהה שמעבר לתיכון שאפשר לתת בבתי הספר. משרד החינוך רואה בקשר עם מוזיאון המדע על שם בלומפילד בירושלים וגופים נוספים אמצעי חשוב לטיפוח המצוינות, לעידוד החשיבה היצירתית במדע ובטכנולוגיה, להכרה בחשיבות המחקר המדעי ולטיפוח קשרים בינלאומיים. בשנה שעברה פתחנו מסלול חדש בחינוך הטכנולוגי, תוכנית מבט, לתלמידי כיתות י' המשלבות בין החינוך הפורמלי והתחרות הזו, ובכך להגדיל את מספר הפרויקטים הטכנולוגיים ואת איכותם. בשנה הבאה אני מקווה מאוד שאנחנו נראה את אותם פרויקטים משתתפים כאן באולם. בשמי ובשם מר מואנה פארס, המנכ"ל משרד החינוך,
הוא מתנצל, לא אוכל להגיע היום. אנחנו מברכים את כל המתמודדים בתחרות ואת כל השותפים בהפיכת החזון למציאות. בהצלחה לכולם. תודה רבה למר יגאל דור, מנהל אגף מצוינות בחינוך הטכנולוגי במשרד החינוך. במהלך התחרות, החל משלב המיונים ועד יום השיפוט שנערך אתמול, צילמנו ותיעדנו את הרגעים המיוחדים שעברו המתחרים. בסרטון, אני שומעת את ההתרגשות, קחו נשימה. בסרטון הקצר שנקרין כעת, ניתן לכולכם טעימה מהחוויה יוצאת הדופן שהם חוו. טוב, אנחנו נמצאים כמו בכל שנה בתחרות של מדענים צעירים. ממש באמצע השיפוט של התחרות. רגע מלחיץ כזה ומרגש באותו זמן. יום מאוד משמח, כי אנחנו פוגשים פה עבודות מחקר על נושאים שהם מכסים את כל תחומי הידע האנושי. ממש כיף, אבל גם המון כזה ערבוב של רגשות. הדבר הקשה ביותר לשופטים הוא להחליט בין עבודות שכולן מעולות, ובכל זאת, כמו באולימפיאדה, אנחנו נצטרך לבחור מספר עבודות שהן יותר מעולות מהמעולות האחרות. ולכל אחד מהם אישית אני מאחל הצלחה. תודה רבה. כעת אני מתכבדת להזמין את דוקטור רות מאיו. דוקטור מאיו היא חוקרת בפסיכולוגיה חברתית קוגניטיבית במחלקה לפסיכולוגיה באוניברסיטה העברית. המחקר שלה מתרכז בהשפעת הקשר, קונטקסט, על המוח או על הדרך שבה אנחנו מאבדים מידע, בייחוד לגבי תהליכים שליליים, כלומר האופן שבו אנחנו מאבדים מידע שגוי. לדוקטור מאיו פרסומים מדעיים רבים, והיא זכתה בפרסים אקדמיים מכובדים. בבקשה. אז אני מבקשת שרגע תשימו בצד את התחרות, תצללו איתי לעוד הקשר מחקרי, שאני חושבת שכל המשמעות שלו היא החשיבות של ידע והשיטה המדעית לכל בן אדם. אוקיי? אז נתחיל. טוב, ככה זה בסדר? כי זה לא איך שזה אצלי במחשב, אבל אוקיי. אז אני חושבת שכולנו נסכים, שאנחנו כאן בזכות המדע, אוקיי? יושבים פה באולם הזה, התגברנו על מגפה בזכות חוקרים, אבל לא כולם מסכימים. יש כאלה שעד היום חושבים שבעצם אין קורונה, ויש כאלה שמתנגדים לחיסונים. ויש לכך המון סיבות, אבל אחת הסיבות המרכזיות זה מידע שגוי, שאני מאוד אוהבת את הקריקטורה הזאת שמראה מאיכן מגיע המידע ומאיכן מגיעים כל מיני דברים אחרים. ואני חוקרת את הנושא הזה המון שנים, לא רק עכשיו, כבר הרבה זמן שיש תיאוריות קונספירציה, פייק ניוז, פולס אינפורמיישן וכדומה, אבל אין ספק שיחד עם מגפת הקורונה הגיע גם מה שנקרא אינפודמיק, מגפה של מידע, מידע שגוי, שמה שמטריד זה שמוצאים שאפילו כשאנחנו יודעים שהוא לא נכון, הוא עדיין ממשיך להשפיע עלינו, במובן שאנחנו קצת פחות בטוחים בעובדות. למשל, אנחנו קצת חוששים מהחיסון, והשאלה היא למה?
והשאלה היא, האם אנחנו כולנו פתאים, למה אנחנו לא מצליחים לשלול מידע שגוי, ובכלל למה הוא נוצר ומסגשג, ואני אנסה לתת לכם כמה נקודות על זה. אז התהליך מבחינה של פסיכולוגיה, של קוגניציה, מתחיל ממה שנקרא הליך של שפינוזה, אוקיי? שתמיד מיוצג כנגד התהליך של דקארט. דקארט הציע שאנחנו יכולים להבין מידע בלי מיד לתייג אותו כאמת או שקר, אוקיי? לעומתו, שפינוזה הציע שכשאנחנו מבינים, התהליך הזה תומן בחובו כבר איזושהי אמונה. זאת אומרת שהבנה שווה אמונה, וברגע הראשון אנחנו חייבים להאמין כדי להבין, ורק אחר כך בתהליך שניוני שדורש מוטיבציה, משאבים קוגנטיביים, זמן, אנחנו מסוגלים לשלול את האמונה הראשונית שלנו או לאשש אותה. מה שמציע שהתהליך של השלילה הוא קשה יותר וגם עלול להיכשל. ובאמת, מרבית המחקר בפסיכולוגיה תומך בגישה של שפינוזה. מוצאים שלאנשים מאוד קשה להתמודד עם מידע שקרי, הם ממשיכים להשתמש בו בשיפוטים ובקבלת ההחלטות שלהם, גם כשהם יודעים שהוא לא נכון. אנשים זוכרים אזהרות כהמלצות, אם אומרים לנו שזה לא נכון שתופעות הלוואי של החיסון נגד השפעת חמורות יותר מהמחלה עצמה, אז אנשים זוכרים שזה כן נכון אחרי כמה זמן. והתופעה, אחת התופעות הכי מטרידות, מה שנקרא false memories, זיכרונות שווא, שכשואלים אותנו, הלכת לאיבוד בקנון כשהיית בת 5, ואני בצדק אומרת לא, אז אחרי כמה דקות אני כבר לא בטוחה שלא הלכתי לאיבוד. והשאלה היא למה? אני בעצמי אמרתי שלא, אבל נוצר לי הייצוג הזה ואני הולכת איתו. אז אוקיי, אני אציג לכם כאן היום בקצרה מה אנחנו צריכים כדי לשלול בצורה מוצלחת מידע שגוי ואיך אמון או אי אמון קשור לכל זה. אז בואו נלך רגע רחוק מהקורונה ומכל שאר הבעיות העולם לירח. אני מתארת לעצמי שאתם יודעים שיש כאלה שטוענים שהנחיתה על הירח זויפה, היא בעצם בוימה באזור שנקרא אזור 51, שדומה בשטח שלו לשטח הירח, ואת הנחיתה ביים סטנלי קובריק, זה שביים את אודיסאה בחלל. למה שיעשו את זה האמריקאים? כי הם רצו להסיח את הדעת של הציבור ממלחמת וייטנאם שהייתה באותו זמן. מאוד מעניין שברגע שהסתיימה המלחמה, גם הסתיימה הפעילות על הירח. הם רצו מאוד לנצח במלחמה הקרה שרלוונטית בימים אלה באופן הזוי מחדש, נגד ברית המועצות, אז לא רצו שיהיה איזשהו אסון, רצו להצליח. השקיעו את כל הכסף שהיה להם בלוויים ולשלם לאנשים שיקחו את הסוד הזה איתם, ובכך להימנע מאיזשהו סיכון. ומביאים גם המון עדויות לטענה הזאת, בין השאר מסתמכות על התמונה, אני מתעצלת על הראות של המצגת, את התמונה שרואים את הדגל אמריקה מתנופף ברוח, ואומרים, איך זה יכול להיות שהדגל מתנופף ברוח? הרי אין אטמוספירה בירח, איך זה שהוא מתנופף? למה לא רואים את הכוכבים? ולמה אין מכתש במקום של הנחיתה? ומה שמוצאים זה שאחרי שאני חושפת אתכם לכל הטיעונים האלה, אם אני שואלת אתכם מה הסיכוי שהנחיתה בוימה, אז אם קודם הייתם על סקאלה של 0 עד 10, אומרים 0, אין סיכוי, עכשיו אתם קצת זזים. אתם אומרים 2, 3, זה מה שמוצאים. כי קשה לנו לשלול את המידע הזה, אוקיי? במחקר שלנו אנחנו מצאנו שאנשים יכולים לשלול מידע בשתי צורות. לאחת אנחנו קוראים מודל הסכמה פלוס טאג, כשמו כן הוא. כשאומרים לי משהו לא, אז אני חושבת על המשהו הזה, על הסכמה, ומדביקה לו טאג של שלילה. למשל, אם אומרים לי שמישהו לא מסודר, אז מה שאני עושה, אני בעצם חושבת מה זה להיות מסודר, ושוללת אותו. זה אומר שעולות לי קוגניציות של סדר, אוקיי? מאורגן, יעיל, ואני שוללת אותן, ומכיוון שזה שני מבנים קוגניטיביים נפרדים, אז כל דבר שיכול פשוט להשפיע עלינו, כולל מעבר של זמן, יכול לגרום ללא ללכת לאיבוד, ושאני אשאר עם זיכרון שגוי, שאמרו לי שבעצם הגדי הוא אדם מסודר. אז זה מודל אחד. מודל שני שמצאנו, זה מודל שאנחנו קוראים לו מודל האיחוד, הפיוז'ן מודל, שוב, כשמו כן הוא, שאומר שכשאומרים לי לא משהו, מה שאנחנו עושים זה אנחנו חושבים על סכמה שמייצגת את המשמעות של השלילה. עכשיו זה נשמע מאוד מורכב, אבל זה בעצם מאוד פשוט. כשאומרים לי שמישהו לא מסודר, אני חושבת על, תודה, בדיוק, מבולגן. וזה אומר שאני מיד חושבת על אסוציאציות מתאימות, אוקיי? ואין סיבה שאני אשכח שאמרו לי שגדי הוא אדם מבולגן. אז ההבדל בין שני המודלים האלה הוא קריטי, אני מקווה שאתם רואים, כי לפי האחד אנחנו שוללים בצורה מוצלחת ונזכור את זה, ולפי השני אנחנו דווקא חושבים הפוך מהמסר ועלולים לזכור הפוך מהמסר. אז השאלה היא למה אנחנו בכלל מאבדים לפי סכמה פלוס טאג? למה אנחנו לא עושים שלילה תמיד לפי האיחוד? מה הגורם הקריטי? אז אני אסכם הרבה מחקרים בדוגמה, ואני אספר לכם על רמי ואני אגיד לכם שהוא בחור לא אמין.
איזה אסוציאציות עולות לכם בראש? אז אתם חושבים על שקרים, רמאויות, בדיוק מה שנתתם לי, נכון? מתאים למה שאני אומרת. אבל אני אספר לכם עוד משהו על רמי, ואני אגיד לכם שהוא בחור ממש לא רומנטי. איזה אסוציאציות עולות לכם עכשיו בראש? אז אני מתארת לעצמי שאתם חושבים שהוא שוכח תאריכים חשובים, והוא לא כותב מכתבי אהבה ושירים, והוא לא מכין ארוחות לאור נרות ולא מביא פרחים. כל האסוציאציות האלה הן בעצם אסוציאציות רומנטיות, אוקיי? אז את הדוגמה של הלא רומנטי איבדנו לפי הסכמה פלוס טאג. והסיבה היא שאין בעברית סכמה חלופית, חיובית, שמכילה את המשמעות של לא להיות רומנטי. ולכן אנחנו נתקעים עם זה. ואנחנו מוצאים בהרבה מחקרים שאם אין לנו ייצוג חיובי שתומן בחובות המשמעות של השלילה, אנשים נתקעים. זאת אומרת שאנחנו יכולים לאבד גם עם האיחוד וגם עם הסכמה פלוס טאג. מה שקריטי זה האם יש סכמה חיובית חלופית, אם יש, אנחנו יכולים לעשות את האיחוד, ואם אין, אנחנו נתקעים עם הסכמה פלוס טאג. אם אני אחזור לדוגמה של זיכרונות שווא, אין הפך ללא ללכת לאיבוד בקניון, אוקיי? ולכן, ברגע שאנחנו מדמיינים משהו כזה שאין לו היפוך, אפילו אם אנחנו שוללים אותו, הוא כבר משפיע עלינו. ואם נחזור לדוגמה של המידע השגוי על הירח, ברגע שיש לנו את הידע, את ההסבר, לזה שלמשל, דווקא בגלל שאין אטמוספירה על הירח, ותקעו את הדגל ויצרו את התנועה, הוא אפילו ימשיך להתנוענע יותר זמן, אז יש לי הסבר לטענה הזאת, אותו דבר, יש הסבר ללמה לא רואים את הכוכבים, ואף אחד לא ציפה בכלל שייווצר מחטש איפה שהחללית נחתה, כי זה היה הדרגתי. ברגע שיש לי את המידע הזה, אני יכולה לשלול בצורה מוצלחת. אז זה התנאי הראשון. אבל זה גם קצת מטריד, כי זה מציע שאם אין לנו, אנחנו תקועים. וכאן נכנס הנושא של אמון ואי-אמון. אז אם נחזור לשפינוזה, הטענה היא שכשאנחנו מבינים, אנחנו חייבים להאמין. אז בואו נלך על עוד דוגמה, ואני אגיד לכם, מאוד מתאים להיום, מזל טוב. ותחשבו שאנחנו כולנו שמחים במילה הזאת, בעיקר אם היא, וואי, ממש לא רואים את זה, סליחה. בעיקר אם היא מופיעה באינבוקס שלנו, אוקיי? אומרים מזל טוב, תחרות מדענים ומפתחים, אנחנו נורא מתרגשים, שמחים, עושים קליק, לוחצים, חושבים על לספר למשפחה. אותה מילה בדיוק, אותו אינבוקס, אבל ממישהו שאנחנו לא מכירים, שאומר לנו מזל טוב, זכיתם $5 מיליון. אני מקווה שאף אחד כאן לא חושב to click on it, אלא אנחנו ישר חושבים על וירוס, על סכנה, זאת אומרת, אנחנו חושבים הפוך. וזה בדיוק דוגמה די ברורה, אני חושבת לכולנו, לאמון ואי-אמון. כאשר אנחנו מאמינים למקור, אז אנחנו חושבים בהתאם למידע, אוקיי? וכאשר אנחנו לא מאמינים, אנחנו ישר חושבים על הפך, אנחנו חושבים בצורה מנוגדת, אוקיי? ואת ההבדל הטריוויאלי הזה, אני לקחתי למחקר, מתוך תפיסה שהקוגניציה שלנו היא באמת תלוית הקשר. במצב של אמון, המשמעות שלו שהדברים הם פשוט כפי שהם. ואז הקוגניציה שלנו הגיוני שהיא תהיה תואמת, והגיוני שקבלה תהיה התהליך הראשוני, מה שיוצר מיינדסט מאמין. אבל במצב של אמון, הדברים הם לא כפי שהם, ולכן הקוגניציה שלנו זה הגיוני שהיא תהיה לא תואמת, ושדחייה תהיה התהליך הראשוני, מה שייצור לנו מיינדסט סקפטי. וזה בדיוק מה שאני עושה במעבדה, אנחנו יוצרים בכל מיני צורות מצבים של אי-אמון, ואנחנו בודקים איך זה משפיע על הקוגניציה, על מטלות שלא קשורות בכלל לאמון ואי-אמון, כדי לראות שזה לא איזה משהו אסטרטגי הגיוני, אלא באמת קוגניציה לגמרי שונה, אם אנשים נמצאים בקונטקסט של אי-אמון, ואני אתן לכם כמה דוגמאות קצרות. אז הדבר הראשון שבדקנו זה פשוט האסוציאציות שעולות לנו בראש, ומה שעשינו זה הראינו לאנשים פנים שמעוררים אמון או אי-אמון, על הפנים מילה לזמן מאוד קצר, במילת מטרה, ואנשים צריכים להגיד אם המילה הזאת היא שם עצם או שם תואר, אוקיי? אבל יצרנו שני סוגים של צמדים, וזה לא עובד יותר, או צמד תואם, אוקיי? זאת אומרת, אנשים צריכים להגיד על זמני אם זה שם עצם או שם תואר, אחרי שהם ראו את המילה התואמת הראי, או זמני אחרי קבוע, שזה ההפך. וידוע בספרות שאנשים מגיבים מהר יותר אחרי מילה תואמת, מאשר אחרי מילה לא תואמת. ואנחנו רצינו לראות מה יקרה במצב של אי-אמון. אז ככה זה נראה ככה slow down, רואים את הפנים, מילה, את המילה הבאה, וצריך להחליט אם זה שם עצם או שם תואר. אני מקווה שאתם מסכימים שאין לזה כל קשר לאמון ואי-אמון. ומה שאנחנו מוצאים זה שאנשים מגיבים מהר יותר אחרי מילה תואמת על פנים אמינים, אבל על פנים לא אמינים, אנשים מגיבים מהר יותר דווקא אחרי מילה לא תואמת. כדי ללכת עוד צעד, אמרנו בואו נראה את התהליך עצמו, וכאן אני מציגה לכם את אחת ההטיות שכולם צריכים להכיר, ולכולנו יש אותה כל הזמן, זו הטיית האישוש, ה-confirmation bias,
זה הנטייה שלנו לחפש, לפרש וליצור מידע באופן שתואם כבר למה שאנחנו חושבים. בתור חוקרים, כשאנחנו יוצרים ניסוי, זו הטיה נורא מסוכנת וצריך להימנע ממנה ככל האפשר, וכולנו לוקים בה. ואחת המטלות שמדגימה את זה, זו מטלה בעיניי גאונית של וייסון משנות ה-60, שהולכת ככה. אומרים לנבדקים בניסוי, יש פה סדרה 246, היא נבנתה לפי איזשהו כלל. המטרה שלכם בניסוי זה לגלות מה הכלל שאנחנו חשבנו עליו, אוקיי? אז תכתבו מה הכלל הראשון שעולה לכם בראש, ואחר כך יש לכם מקום לכתוב 6 סדרות, לבדוק את הכלל שלכם. נסמן V אם הכלל מתאים, ו-X אם הכלל לא מתאים. כמעט כולם חושבים, הסדרה היא 246, כמעט כולם חושבים שהכלל הוא פלוס 2, או מספרים זוגיים עולים, אבל מה שמעניין זה איזה סדרות הם כותבים. ואנשים כותבים רק סדרות שמאששות את הרעיון של פלוס 2. אז הם כותבים 10, 12, 14. או אם הם רוצים להיות נורא מקוריים, הם כותבים מינוס 2, 0, פלוס 2. הם מקבלים על הכל V, והם חושבים שהם צדקו, זה פלוס 2. אבל בעצם הכלל בניסוי הזה זה כל סדרה עולה. אוקיי? עכשיו, תגלו את זה אך ורק אם תכתבו סדרה מפריחה לכלל שחשבתם, כמו למשל 1, 2, 3, ותקבלו V. אבל אנשים לא נוטים לעשות את זה. אוקיי? אז אנחנו רצינו לראות האם במצב של אי אמון, אנשים יעשו יותר הפרחה אפילו על השערה של עצמם, אוקיי? בזה שהם יחשבו על איך להפריך את, את הכלל שהם המציאו. אז אנחנו מראים לאנשים שאלון, שיש בו כמה חלקים, אומרים להם, אתם תראו בן אדם, תיצרו עליו רושם, אחר כך נבקש מכם להיזכר ברושם הזה, כדי שיהיה לכם קצת קשה במטלה של הזיכרון, ניתן לכם מטלה באמצע, אוקיי? זה הכל סיפור כדי להשאיר אותם במיינדסט. מראים לחצי מהנבדקים את הפנים האמינים, חצי את הפנים הלא אמינים, ואז הם עושים את המטלה. ומה שאנחנו מוצאים, זה שאנשים שראו את הפנים האמינים, בממוצע בתנאי הזה, 7% מהסדרות היו מפריחות. יותר מפי 3 במצב של אי אמון, אחרי פנים בודדים של אי אמון. דרך אגב, גם כשעשינו את אותו ניסוי בלי להתפעיל אמון ואימון, אלא מדדנו אמון ואימון, כי זה גם משהו כרוני אישיותי, אנחנו מוצאים שאנשים שגבוהים כרונית באי אמון, יותר מפריחים את הכלל של עצמם, מאשר אנשים שגבוהים באמון. דוגמה אחרונה, נתנו לאנשים לקרוא מאמר כאילו בוויינט, לגלול, והם קראו אותו, והם חשבו שאחר כך נשאל אותם שאלות, אוקיי? ובאמצע עשינו פופ-אפ כאלה של פרסומות. ואנשים או שהם קראו מאמר על התחביב של מישהו לגדל יוני דואר, שזה מצב רגיל של אמון, או שהם קראו מאמר של מבקר המדינה של איך עובדים על האזרח הקטן, שזה מצב של אי אמון. ואחרי זה עשינו להם שאלון עם כל מיני מוצרים, ובין השאר ביקשנו מהם לכתוב חיתולים. ומה שגילינו זה שמי שקרא, ראה את הפרסומת בקונטקסט של אמון, כתב פאמפרס, ומי שקרא את הכתבה של אי אמון, כתב הגיז. זאת אומרת, כתב את המתחרה. אז עד עכשיו אני מקווה שצלחתי להראות לכם בכמה דוגמאות, שבמצב של אמון אנשים באמת הולכים עם המידע, ובמצב של אי אמון אנשים ישר דוחים. אוקיי? עכשיו השאלה היא, מה המצב שלנו בארץ, ולא רק, אלא יש עוד מדינות, אז אנחנו יודעים שהמצב של אמון מאוד ירד בחברה, באופן כללי, ואכן גם באופן ספציפי בשנתיים האחרונות. מצד אחד, אלה חדשות טובות, כי באי אמון אנשים ממש לא הולכים ממה שאומרים להם. אז לא ניפול למידע שגוי, תיאוריות קונספירציה וכו'. מצד שני, זה גם בדיוק החדשות הרעות, כי באי אמון אנשים ממש לא הולכים ממה שאומרים להם. ואז כשאנחנו אומרים לאנשים שיש קורונה, או שהחיסון זה הפתרון, הם חושבים על אלטרנטיבה. וזה מה שהמחקר הכי אחרון שלנו עכשיו הראה, שאנשים שנמצאים במיינדסט של אי אמון ומתנגדי חיסונים, יחושבים מיד על מה שנקרא עובדות אלטרנטיביות, שאין באמת דבר כזה, ופחות מאמינים לעובדות. ומכאן מתחילה הבעיה. אז רק אגיד שלא להשאיר בנימה שלילית, שמה שאנחנו עובדים עליו היום במעבדה, זה איך ליצור סקפטיות בריאה. כי אי אמון יש לו גם כמובן רגש שלילי ועוד השלכות לא טובות. אבל להיות סקפטי בוודאי במחקר, ושוב, לדעתי גם כדרך חיים זה בריא וטוב, אנחנו מלמדים אנשים ממש בכמה משפטים על מסך, לחשוב על כל מידע שהם קוראים, האם הוא עובדה או דעה, זאת אומרת מידע אובייקטיבי או סובייקטיבי, האם ניתן להפריך אותו, ומי המקור. וברגע שאנחנו נותנים לאנשים את הכלים האלה, ואחר כך למשל מראים להם התכתבות וואטסאפ, עם תיאוריית קונספירציה על החיסון שפוגעת בפוריות וכו' וכו', ויחד עם מידע מתקן, אנחנו מוצאים שמי שלמד את
הכלי שלנו יודע יותר לשים לב לעובדות ולמומחים, מאשר מי שהיה במיינדסט הרגיל שאיתו אנחנו נכנסים לתיאוריות האלה. אז אם אני אסיים ככה, לא תהיו בטוחים שבאמת סיימתי, אבל אם כך, כן? אז אני מאחלת לכם המון בהצלחה עכשיו, אבל באמת לא רק, אלא בכל הדרך בחיים שלכם. בהצלחה. תודה רבה לדוקטור רות מאיו. מה מצב הלחץ? מפלס ההתרגשות, אתם נושמים? אנחנו עוברים עכשיו בחלקו השני של האירוע לטקס הענקת הפרסים לזוכים בתחרות מדענים ומפתחים צעירים לישראל המתקיים זו השנה 25. את התחרות מנהל מוזיאון המדע על שם בלומפילד ירושלים, והיא חלק מתוכניות האיחוד האירופי לעידוד הקשר ושיתוף הפעולה בין מדענים צעירים באירופה ומתחרות אייסף העולמית הנערכת בארצות הברית. האקדמיה הלאומית למדעים בראשות הפרופסור דוד הראל שותפה אף היא לתחרות, וזוהי השנה השישית שבה קרן משפחת גורן מונטי פרארי מאיטליה תומכת בתחרות באמצעות הקרן לירושלים. תודה רבה. אז עוד קצת סבלנות, כי לפני שנעבור לטקס הענקת הפרסים, אני רוצה להזמין את נציגת המדענים הצעירים, שחר וקסלר, מבית הספר מקיף על שם ספיר ירוחם, לומר את דברה. בבקשה. טוב, אז צהריים טובים לכולם. אז כן, קוראים לי שחר, אני בת 18 וחצי מירוחם. ברצוני לשתף אתכם בחוויה שלי מהתחרות ועל המחקר שעבדתי עליו בשנתיים האחרונות. את הפרויקט עשיתי באוניברסיטת בן גוריון, חקרתי שכפול של DNA בשמרים, והתמקדתי בחלבונים שמבקרים את מהירות השכפול ועוזרים לרפליזום להתמודד עם נזקים ב-DNA. במהלך העבודה נחשפתי לעולם האקדמי והעמקתי בתחום מדעי החיים אשר תמיד עניין אותי. אני שמחה מאוד שזכיתי להשתתף בתחרות יחד עם 37 המתמודדים שנמצאים כאן איתי בעולם. הפרויקטים שהגיעו לגמר נבחרו מתוך 200 עבודות, וכבר על מעמד זה אנחנו יכולים להיות גאים בעצמנו. בשלבי התחרות השונים רכשנו כלים מקצועיים. חדשים כמובן. שמענו הרצאות מעניינות, למדנו לכתוב תקצירים ופוסטרים, איך להציג אותם, איך לעמוד מול קהל. בנוסף, פגשנו אנשים מכל הארץ שעוסקים בתחומים שונים. זה היה חלק משמעותי מאוד מהחוויה. כשהגענו ביום הראשון, לא הרגשתי בכלל תחרותיות. כולנו התחברנו, עזרנו אחד לשני להתכונן ולהירגע, וזה מאוד רגש אותי באופן אישי. בהזדמנות זו, אני רוצה להודות להרבה אנשים. לפרופסור אמיר אהרוני, שקיבל אותי בברכה למעבדה, למנחה שלי דוקטור דניאל דוברת, שליווה ועזר לי מעל ומעבר עד הפרטים הכי קטנים, למרכז מדעים בירוחם על הסיוע ותשומת הלב, תודה למוזיאון המדע על שם בלומפילד על האירוע החם והדואג, לכל המנחים, במיוחד למנחה שלי רות וינר, לחמותל על הארגון והתמיכה הצמודה. תודה רבה לגוני וסעיד על הליווי בשלושת ימי התחרות, וכמובן לצוות השופטים. תודה רבה גם לתומכים קרן גורן מונטי פרארי ולמשרד החינוך. לסיכום, אני רוצה לשתף אתכם שמחר אני מתגייסת ליחידה קרבית, ואני שמחה שהספקתי להשתתף בתחרות. אני מרגישה שהתהליך שעברתי לימד אותי להתמודד עם קשיים, ורכשתי כלים שיעזרו לי בהמשך הדרך, בעיקר לקראת החלום שלי ללמוד רפואה. תודה לחבריי שזכו להשתתף בתחרות, ובהצלחה לכולנו בהמשך הדרך. תודה רבה שחר ובהצלחה.
לטקס הענקת הפרסים לזוכים, אני מתכבדת להזמין לשולחן הנשיאות את נשיא האקדמיה הלאומית הישראלית למדעים, פרופסור דוד הראל, מר יגאל דור, מנהל אגף מצוינות בחינוך הטכנולוגי במשרד החינוך, ואת יושב ראש הוועד המנהל של מוזיאון המדע, מר שלמה ינאי. את טקס הענקת הפרסים לזוכים ינחה פרופסור חנוך גוטפרוינד, יושב ראש חבר השופטים של התחרות. פרופסור גוטפרוינד, בבקשה. אני אגש ישר לעניין. ולכן, אפילו לא אזכיר את כל המכובדים שיושבים כאן בשולחן ובאולם, כי אני כאן רק בשבילכם ובשבילכן. וכאשר שגרירת גרמניה ונשיא האקדמיה אמרו שכולכם זכיתם, הם לא ידעו כמה הם צדקו, אבל שחר הבהירה את זה. 34 עבודות עליהן דנו והתלבטנו אתמול, נבחרו בתהליך קפדני, ביקורתי, עם הרבה מאות תובנות אקדמיות מקצועיות, מתוך 200 עבודות כאלה שהוגשו לתחרות. אז במובן זה, כמו שכל מי שכבר דיבר לפניי, ואני עוד מדגיש ומוסיף, כולכם זכיתם. אבל, כמו באולימפיאדה גם כאן, על הפודיום יש 3 מקומות. ואנחנו, הפודיום שלנו הוא קצת יותר גדול מזה, אבל בכל זאת, לא כל מי שכאן בסופו של היום יקבל פרס או ציון לשבח. וההחלטה על מי יזכה בתארים האלה, התלבטנו יום שלם אתמול. כשאני אומר התלבטנו, אני מתכוון ל-30 חוקרים וחוקרות בכל תחומי הידע. לכל עבודה שהוגשה היה לפחות אדם אחד, חוקרת אחת, שהנושא הזה הוא חלק מהעיסוק האקדמי המקצועי שלהם. לכן יש פה, העבודות שלכם נקראו עם הבנה, עם אמפתיה, וכשהגענו לשלב ההחלטות, כמו בכל שנה, היינו בפני משימה קשה, כי כמו ששמעתם אותי אומר כאן בסרטון, כל העבודות, באמת יש בהם קור טוב של מהיד. של מקוריות, של הצטיינות, ובכל זאת, יש כמה שהן יותר מן האחרות. מה אנחנו מחפשים כשאנחנו מעניקים או מחליטים בסופו של דבר על הפרסים? קודם כל, אחד הקשיים הוא שהעבודות מכסות את כל תחומי הידע. ואנחנו צריכים לעשות השוואה כשאנחנו מתלבטים בין עבודות בטכנולוגיה ועבודות במדעי הרוח ובהיסטוריה, דרך רפואה, מדעי החיים, פיזיקה וכו'. בכל אחד מן התחומים האלה יש עולם מושגים, בכל אחד מן התחומים האלה התפתחה גם מתודולוגיה. כן? בכל אחד מהתחומים האלה אנחנו שופטים
קודם כל בהקשר למתודולוגיה של התחום. ואחר כך אנחנו משווים. ואנחנו מחפשים כמובן קצת עצמאות. אנחנו מחפשים מקוריות. אנחנו מתרשמים מבחירה ורלוונטיות של הנושא. אנחנו שופטים את הכתיבה, את ההצגה בעל פה, את הסיכום, האם הוא תואם את מה שנטען, את ההשערה, את הביבליוגרפיה. ואיזשהו צירוף של כל אלה, ועם ניסיון שיש לנו בחיים, וכשנאמר שהתחרות הזאת מתקיימת כבר 25 שנים, אני בתפקיד הזה 100 שנה הראשונה. כן, אני עכשיו אגש להחלטות עצמן. מה החלטנו? והסדר יהיה כזה. על כל עבודה, זה ייקח קצת זמן, כי יש עבודות שזכו לציון לשבח, ויש פרסים, ואנחנו מחלקים פרסים בין עבודות, ועל כל אחת מן העבודות אני גם אומר כמה מילים. ומה שאני מציע, שברגע שאני אזכיר כבר שם, עוד אל תמחו כפיים. אלא מי שאני אזכיר, אני יודע שזה קשה, אבל עוד אל תמחו כפיים, השם שאני אזכיר שיתייצב שם, כשאני אגמור לדבר, מי שאני אזכיר, תצעד, יצעד לכאן לקבל את התעודה, ואז זה חופשי. אתם יכולים למחוא כפיים, לילל, לצעוק, לשיר, מה שאתם רוצים. ובכן, אני ניגש עכשיו לעבודה הראשונה שהחלטנו להעניק לה צל"ש, ואנחנו יודעים שהתרבות המערבית ניזונה, אחד ממקורותיה, הם בתרבות יוון העתיקה, הפילוסופיה של יוון. התלמיד אלחנן ויזן, מהתיכון, אלחנן תיגש לשם, מהתיכון הישראלי למדעים ולאומנויות יאסה בירושלים. הוא חקר את מעמד המתמטיקה במחשבת יוון החל מן המאה הרביעית לפני הספירה, שמדובר כאן באריסטו, עד המאה השנייה לספירה, שמדובר בפילוסוף פרוקלוס, דרך מתמטיקאי ואסטרונום ידוע בולט ביותר תלמי, ובחן את מעמד המתמטיקה בתוך המסגרת המערכת של שלוש מערכות הדעת של יוון, תיאולוגיה דעת האל, פיזיקה דעת הטבע והמתמטיקה. הוא קרא הרבה מאוד חומר מקורי, סיכם אותו והציג אותו בצורה אינטליגנטית. אלחנן. יש לשם. רגע. את התעודות אני לא צריך לשמור לעצמי. לא? איפה התעודה שלו? איפה רונית? חכה. אתה לא תצא מפה בלי תעודה. משהו פה... אני מצטער. אני מתנצל. מה קרה? תקבל אותה אחר כך. מה? תקבל אותה אחר כך.
טוב, תיגש לשם, אתה תקבל את התעודה. עכשיו זה בסדר? לא, לא בסדר. טוב, אנחנו, אני ממשיך. אתם בסדר, הארגון פה קצת השתבש. ובכן, אני עובר לעוד עבודה שהחלטנו לציין לשבח, ואנחנו מודעים לאחרונה לאסונות הנגרמים, הנגרמים מפגמים בבטיחות באתרי בנייה. התלמידים אריאל איתך, נועה בן נון וענבר אברג'יל, וענבר אברג'יל ממקיף אורט על שם גרינברג, קריית טבעון. תעמדו שם. מה? אבל התלמידים תכננו מערכת שתאפשר למנהל האתר, לאחראי הבטיחות, לעקוב אחרי עובדות התנהגות בטוחה ותנאי בטיחות בכל אתר בנייה. זאת כמובן, זהו פתרון טכנולוגי, ומה שמציין לטובה את הפתרון שלהם, ולא תמיד אנחנו זוכים לזה, שיש להם מערכת שעובדת. ולא רק שהיא עובדת, הם אפילו מודעים למגבלות שלה ותארו אותה. אז על כך אנחנו מעניקים להם ציון לשבח. כל טוב. עכשיו אנחנו בסדר? טוב, ובכן, רבים מאיתנו, בטיולים שלנו לצפון, מכירים את בריכת המשושים ומתפעלים מהצורות המיוחדות של סלעי הבזלת מסביב לבריכה הזאת. אבל צורות בסלעים גיאולוגיים שנקראים, כן, חתרוריים, זו מילה שאני לא ידעתי קודם, אלה סללים חתרוריים שנוצרו לפני מיליוני שנים, גם שם ישנן צורות פריזמטיות דומות, אבל הן נוצרו בתהליכים שונים לחלוטין. והתלמיד אדם מרשק מחוות הנוער הציוני בירושלים בתוכנית אלפא, חקר את התהליכים שיצרו את הצורות האלה, עבודה שלו מרשימה מבחינת ניתוח התוצאות וזוכה לציון לשבח. אדם. ובכן, אני עובר קצת להיסטוריה. והסדר החברתי המאפיין את ימי הביניים באירופה הוא הפאודליזם. ובמאה ה-14, במאה ה-15, באנגליה, המערכת הפאודלית עוברת שינוי דרמטי בארגון שלה. התלמידה שי אלוף, מהתיכון הישראלי למדעים ולאומנויות, יעשה ירושלים, חקרה ותיארה את השינויים האלה ואת הקשר ביניהם ומלחמת השושנים ומלחמת מאה שנים. היא קראה הרבה חומר מקורי, הרבה תעודות, רובן בלטינית, היא למדה לטינית, תרגמה את התעודות האלה וכתבה והציגה עבודה מרשימה. שי. (מחיאות כפיים)
ובכן, עכשיו אני אפילו לא אקרא מהכתב, כי פה יש נושא שאני קצת יודע עליו. אז אתם יודעים שצבעי הקשת מתארים את החלק של מה שקוראים הספקטרום הנראה. זה מה שאנחנו רואים. אבל באורכי גל קצרים יותר, בתדירויות גבוהות יותר, אנחנו עוברים לאולטרה סגול וכך הלאה ולקרני רנטגן. בצד השני של צבעי קשת, אינפרה אדום וכך הלאה, עד גלי רדיו. שם נמצא איזשהו טווח של תדירויות שאנחנו קוראים להם תדירויות טרה הרץ. והתדירויות האלה יש להם חשיבות רבה מאוד ושימושים רבים מאוד ברפואה, במדע חומרים, באסטרונומיה ואסטרופיזיקה. ומה שחשוב, זה לייצר את התקנים. באופטיקה יש לנו עדשות מזכוכית. בטרהרץ צריך לעשות עדשות מחומר אחר. התהליך שלהם הוא יקר. התלמיד עידו נגלר, מתיכון איש שלום כפר יונה בתוכנית אלפא, מצא דרך פשוטה וזולה לייצר עדשות כאלה, והוא עושה את זה בשיטה של הדפסה תלת-ממדית. זאת עבודה בטכנולוגיה, יש פה הרבה רקע בפיזיקה, את הרקע הזה הוא מבין. ובכן, אני כבר רוצה להגיד לכם שלא מעט מהעבודות, מה שגרם להן ומה שעורר את העניין בהן, זה בעיות אמיתיות. דיברנו כבר על בעיית בנייה. ישנה בעיה מאוד רצינית, שבפניה עומדת האנושות כולה, שקשורה לשינויי אקלים, שקשורה לצפיפות האוכלוסייה ההולכת בגדילה, וזה הזמינות, האיכות של מי שתייה. ותהיינה לנו שלוש עבודות בדיוק מכוונות לפתרון או לטיפול בנושא הזה. והתלמיד עידן זילקה מתיכון הראל מבשרת ציון ותוכנית אלפא. טיפל בשיטות, בבחן שיטות של ניקוי מי שתייה על ידי הוצאת חומרים אורגניים המומסים ביניהם, וביניהם במיוחד, מה שמזיק במיוחד לבריאות זה אותה חומצה פולבית. ועד עכשיו בתעשייה עושים את זה בעזרת פחם פעיל, ומה שבדק עידן זילקה, את האפשרות לעשות את זה בעזרת פולימר חרסית פרוקה, והראה בצורה משכנעת ויפה שהשיטה הזאת יעילה הרבה יותר מן המקובל. כתב עבודה, הכתיבה מצוינת. להגיד את זה. וגם יש לנו גם לפני כן. איפה? טוב, תראו, מאירים לי. אני שכחתי להגיד ששי אלוף, כן, אני עכשיו מתקן את עצמי, הכל כתוב, אבל אני... שי אלוף, היא טיסה לפורום תלמידים מצטיינים בשוויץ. עידו נגלר, שכבר פגשתם אותו כאן, יישא למחנה מחקר בגרמניה. ו...
ועידן, עידן זילקה ייסה לתחרות. אתה תייצג אותנו בתחרות אייסף באטלנטה, ג'ורג'ה. אז עידן, אתה לא גמרת עוד את העניין, עוד תתחרה. ועכשיו יש לי עוד עבודה שאני רוצה לציין לשבח, ואתם יודעים, מקובל בתיאוריה של חברות מודרניות, של מדינות מודרניות, לחשוב שהתפתחות כלכלית מואצת, צמיחה כלכלית מעוררת גם תהליכים חברתיים. כנראה זאת הפרקטיקה, זה מה שאנחנו רואים, אבל יש משהו יוצא מן הכלל. סין היא דוגמה לתהליך הפוך. סין עוברת בשנים האחרונות התפתחות כלכלית מואצת, ולא נראה שזה מעורר שם תהליכים חברתיים. התלמיד לב קדם, מקריית חינוך על שם דוד בן גוריון, עמק חפר ותוכנית אידאה, תל אביב, בדק את האפשרות, את האנומליה הזאת, את הסתירה הזאת, וייחס אותה לתהליכים מיוחדים בהיסטוריה הסינית ואירועים מיוחדים בהיסטוריה הסינית. העבודה מרתקת, כתובה היטב, ממש כתיבה בוגרת. אנחנו התרשמנו מזה ומעניקים לך צלש. וגם אתה, גם לב, יישא עם מי אתה נוסע, נדמה לי, עם, לפורום תלמידים מצטיינים בשוויץ. יש לנו גם כמה עבודות על מחלה אחת שהיא מטרידה אותנו יותר ויותר, כי אם עליית, כן, משך החיים של הבן אדם, מופיעות גם מחלות זקנה. כן? לא למדנו עוד להאריך חיים, אבל להבטיח את האיכות שלהם. ומחלת אלצהיימר היא אחת מן המחלות האלה. והיא מתאפיינת על ידי הצטברות אמלואידים במוח, ואותה הצטברות גורמת לנזק במוח, שגורם לאותה מחלה. התלמיד אביתר אזולאי, ממקיף א' בר שבע בתוכנית אלפא בן גוריון, חקר את ההשפעה של פפטיד מסוים, שזה למעשה חלבון קטן, מעגלי, שסונטז במעבדה. הוא חקר את ההשפעה של החלבון הזה על המצבורים של האלימואיד. המטרה היא כמובן, בעזרת החלבון הזה, הפעולות של החלבון הזה, לעכב את התפתחות מחלת האלצהיימר. אנשי המקצוע בין השופטים שלנו התרשמו מן העבודה וחשבו שהתוצאות שלך יפות. אביתר, גם אתה תיסע למחנה מחקר בגרמניה. ויש לנו, אני כבר ציינתי עבודה אחת על שמטרתה לספוח את המזהמים האורגניים במי שתייה. ויש לנו עבודה נוספת, בדיוק באותו נושא, מאותו בית ספר. זה נדיר, כן, שאנחנו מעניקים ומציינים בו זמנית
שתי עבודות כל כך חופפות. אבל השופטים פה חשבו שלמרות ששניהם מציעות את אותו הפתרון ואת אותו סוג של ספיחה, יש בהם הבדלים, ויש בהם מרכיבים של מקוריות והצטיינות שאינם לגמרי זהים, ושתיהן ראויות לציון לשבח, ואני מתכוון לתלמידה נועה רוזנבלט ממדרשת הרטמן לבנות. ביי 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 ביי. את מתרגשת, אל תתרגשי. מה? נועה, את רוצה לנסוע למחנה מחקר בגרמניה? לא, רק אם... נועה, רק אם את רוצה. את רוצה? אז תיסי. כל תלמיד שעד עכשיו ציינתי על ציון לשבח, נוסף לזה גם יקבל כמה 500 שקל לרכישת ספרים. תזכרו. טוב, עכשיו יש לנו שני פרסים מיוחדים, לפני שאני עובר לפרסים של תחרות. יש לנו פרס מיוחד לתרומה לקהילה. כן? והפרס הזה הוא מטעם Society of Science, הפרס הזה הוא של $500, אבל לא הכסף פה החשוב. תרומה לקהילה תמיד ראויה לציון. ואנחנו הפעם מדברים על בעיה, יש פה שלושה תלמידים, איתם לייטר, עומרי בומש ורוני זיו ממקיף אורט על שם גרינברג בקריית טבעון. ושהם מציעים, הם מציעים פתרון לבעיה שמטרידה אותם במיוחד. והיא מטרידה כל מי שפעם היה בתנועת נוער או בצפים ויצא לאיזה שהן מחנות, כן? אז התלמידים לקראת המחנה, או שמכינים את המחנה, בונים כל מיני, בונים אומגות שעליהם מתחלפים. בונים כל מיני מתקנים שמתנסים לגובה וקשורים בחבלים, וזה מעורר לא מעט דאגות אצל ההורים, ואולי גם אצל המדריכים. והתלמידים שעומדים כאן, הם הציעו מערכת, שבנויה מארבעה חיישנים, מערכת די מתוחכמת. קודם כל חיישן אורך שמודד את המתיחות בחבלים. חיישן ג'ירו שמודד את הזוויות של המבנים אם לא היו... חיישן טמפרטורה. חיישן מקום. והמערכת הזאת אמורה להבטיח את הבטיחות של כל אותם המתקנים שאתם מוצאים ביערות ובחורשות שבהם בני נוער יוצאים למחנות עם התנועה שלהם. אז כל הכבוד. מה, בואו, הנה, אתם מקבלים תעודות אחרות, מיוחדות, תראו, מה-Society for Science. תודה רבה. טוב, יש לנו פרס מיוחד שאנחנו מעניקים כל שנה, והוא פרס שנתרם על ידי משפחת כנפו, ואריאל כנפו הוא אחד מהחברים בחבר השופטים, ולפני שאני מזמין את מי שזוכה בפרס הזה, אני מבקש את אריאל וסיגל כנפו לגשת אליי, והפרס הזה ניתן לזכרו
של בנם נועם, שנפטר לפני שנים אחדות, היה בן 14, היה ילד יצירתי, ואת הפרס הזה, אתם פה, סליחה. ואת הפרס הזה אנחנו מעניקים לעבודה שאנחנו חושבים שיש בה איזשהו קור טוב של יצירתיות מיוחדת, כן? ואנחנו בחרנו והחלטנו להעניק את הפרס הזה לאיתמר רווה מתיכון הראל מבשרת ציון ותוכנית אידאה בעברית. ואיתמר בעבודה שלו חקר, אתם שמעתם קודם הרצאה על קבלת החלטות. קבלת החלטות זה נושא בפסיכולוגיה קוגניטיבית שנחקר רבות בכל מיני הקשרים. ואיתמר בחר לדון בנושא הזה בהקשר של משחק השחמט. וההקשר הזה הוא, יש בו הקורטוב של מקוריות שאנחנו פה מחפשים, והוא חשב, הוא חשב על דרך להשפיע על החלטות. הרי שחקן השח בכל מהלך עושה החלטה. והוא ניסה לאפיין את ההחלטות שאנחנו עושים במשחק השח, או לחלק אותן לסגנונות, סגנון אגרסיבי, סגנון עמדתי, סגנון אסטרטגי, והוא נעזר בשתי תוכנות היום מאוד מאוד חזקות, Alpha Zero שמשחקת קצת אגרסיבית, וסטוקפיש שמשחקת קצת עמדתית, והוא חשב והוא ריין הרבה מאוד שחקני שח בכל מיני רמות, רצה לבדוק עם חשיפה לסרטונים של התוכנות האלה, ישפיעו על סגנון המשחק שלהם. את זה הוא לא מצא, אבל הוא מצא דבר מאוד מעניין. מה שהוא מצא מעניין זה שחשיפה לסרטונים האלה השפיעו על הדרך שבה הם, כן, הם מתארים את הסגנון שלהם. אם קודם הם חשבו שהם משחקים אסטרטגית, אחרי זה אולי הם חשבו שהם משחקים אגרסיבית. אז הייתה להם לא השפעה על התנהגות, אלא השפעה על תיאור ההתנהגות. ואנחנו, כאמור, מעניקים לו את אותו פרס לזכרו של נועם. עכשיו, נועם היה ילד מאוד יצירתי. אני אתמול התרגשתי כשראיתי וקראתי את הספר שלו, אתה תקבל גם את הספר הזה, והפרס הוא 3,000 שקל ללימודים אקדמיים בארץ. בבקשה, הנה ההורים של נועם. גם זה, גם את זה אתה צריך לקבל. כל טוב. עכשיו אני עובר לפרסים. והפרסים, אנחנו כמובן, כשאנחנו מעניקים פרס, השופטים פה מצפים אפילו ליותר ממה שתיארתי קודם. מצפים לעבודה שכתובה שהיא כמעט בשלה אפילו לפרסום, או לאיזושהי עבודת מוסמך באוניברסיטה. ואתם יכולים לשאול, איך אפשר בגיל כזה, בשלב כזה, לדרוש מתלמידים מה שאנחנו מצפים מעבודות שאנחנו מחליטים להעניק להם פרס. אני לא יודע אם אפשר לדרוש, אבל אנחנו מוצאים את זה. אז אני עכשיו עובר לפרס שלישי. אנחנו את הפרס השלישי מחלקים בין שלוש עבודות. תהיינה שלוש עבודות שזוכות לפרס שלישי. ומחקרים מראים, יש לנו כמובן
עניין בתגובה לניקוטין, בתגובה ההתנהגות לניקוטין, בהתמכרות לניקוטין, וכל מיני מחקרים מראים כי קיים שוני בתגובה הזאת בין זכר ונקבה. זאת אומרת שיש איזשהו מרכיב הורמונלי בתגובות האלה. התלמיד אלון לוי ממקיף ברטוביה ותוכנית אלפא ויצמן חקר את ההשפעה לניקוטין על התנועות של נמטודות. עכשיו, נמטודות אלה הם תולעים שהמובהק ביניהם נקרא C. elegans, והיתרון לעשות מחקר על אורגניזמים כאלה הוא שבאורגניזמים האלה כל מערכת העצבים ידועה על כל פרטיה, כן? אז אם רוצים לבדוק את ההשפעה העצבית של ניקוטין, אז זאת מערכת טובה. איך מזה נלך לבני אדם, זה כבר סיפור אחר, אבל כל הרפואה מתקדמת כך, דרך עכברים ואורגניזמים אחרים עד בני אדם. ובכן, אלון מצא הבדלים מובהקים בהשפעת הניקוטין בסחרים ובהרמפרודיטות. והרמפרודיטות הן אותם אורגניזמים שהם גם זכר וגם נקיבה, שיש שם משהו הורמונלי נקבי, והוא מאשר באמת את הגורם ההורמונלי בהשפעת הניקוטין. ושוב, אני רק יכול לצטט את עמיתים שלי שמתמצאים בנושא הזה, אני לא, ושהם חשבו שהעבודה היא טובה מאוד, ואלון יישא לתחרות האיחוד האירופי בהולנד בספטמבר. אז גם אתה... אני רואה. כן. כן. ובכן, בתקופת הקורונה והבידודים המתחייבים מן המחלה הזאת, היינו עדים לשיח חברתי על קשיי הבידוד של אנשים, במיוחד קשישים וילדים. התלמידה מאיה קריז'נובסקי מהתיכון הישראלי למדעים ולאומנויות חקרה את השפעת הבידוד של עכברים על התנהגות שלהם. גם כאן התגלו הבדלים בין זכרים ונקבות. היא חקרה את השפעת הבידוד על האזור במוח שנקרא הקורטקס הפרפרונטלי, ומקובל בחקר המוח שזה האזור האחראי להתנהגות, אבל המחקר לא אימת את ההשערה הזאת. אולי יש כאן הפתעה, עם זאת העבודה היא אמינה, היא ניסיון ראשון למצוא את ההקשרים במוח המושפעים, את האזורים במוח ואת ההקשרים העצביים המושפעים מבידוד ממושך. מאיה, את רוצה לנסוע להולנד? ספטמבר. תרשמי ביומן בספטמבר. אני עובר לעוד פרס שלישי, והתקופה הקצרה שבין שנות ה-60 וה-80 של המאה הקודמת, בתקופה הזאת חלו תמורות דרמטיות בחזון החברתי המדיני של הליברליזם האמריקאי. באותו הזמן גם היו שינויים במבנה המשפחה האידיאלית, ממה שהיה מקובל קודם של משפחה
שבה הגבר מפרנס והאישה דואגת לצורכי הבית, אל מבנים יותר גמישים. שינויים אלה היו גם מלווים בהופעת קבוצות חדשות על הזירה החברתית. הנשים, עם הופעת הפמיניזם, הקבוצה האפרו-אמריקאית, הניאו-ליברלים. ובכן, התלמיד אמיתי בן פורד אילוז, מהתיכון הישראלי למדעים ולאמנויות יאסה, חקר את כל התהליכים האלה ואת כל ההתפתחויות שזה עתה תיארתי. הוא קרא הרבה מאוד חומר, הוא תיאר את השינויים האלה כשהוא מתמקד באותן הקבוצות שהזכרתי, הציג את העבודה בצורה מאוד אינטליגנטית, גם בכתב וגם בעל פה. אז אמיתי, מה כתוב לי פה? אתה רוצה לנסוע להולנד בספטמבר. אז אם... בהצלחה. טוב, אני ממשיך. אני שכחתי להגיד שכל מי שקיבל פרס שלישי גם זוכה למלגה של 5,000 שקלים ללימודים. אני עובר לפרס השני. את הפרס השני אנחנו מחלקים בין שתי עבודות. לתאים מסוימים במערכת החיסונית שלנו קוראים תאי ציטוטוקטיים. התפקיד של התאים האלה חשוב במיוחד ביכולת המערכת האימונולוגית לאתר ולתקוף תאים סרטניים. במשך הזמן הפעילות של תאים אלה נחלשת. התלמידה מאיה בן שלום מהגימנזיה הריאלית ראשון לציון ותוכנית אלפא בויצמן חקרה את התפקיד של חלבון מסוים שנקרא הגן CD160 בתהליך ההתשה של אותם תאי T. אני אומר את זה נכון? היא הראתה שתאים בהם הגן הזה הושתק היו פחות מותשים. ויש פה מסקנה מאוד מעניינת, שיש לה, יכולה להיות לו, השלכות על טיפולים אימונותרפיים נגד מחלת הסרטן. מה אפשר לבקש יותר מזה? מאיה? אופה, הנה התעודה שלך, ואת, אני אגיד לך לאן את תיסי, את תיסי להתחרות במאי, כבר במאי? את כבר הרוזה? תיסי לתחרות אייסף באטלנטה, ג'ורג'ה. עכשיו אני עובר לעוד פרס שני, ופה ישנה מסקנה מאוד מעניינת שסותרת השפעה מאוד מעניינת שסותרת את מה שהיה ידוע ומקובל. ישנם יותר ויותר אנשים, אתם יודעים, לא יודע, הם יותר ויותר אנשים, ואני לא אומר כרגע, לא אתחיל להתפלסף על הסיבות, שעוברים ניתוחי קיבה, ניתוחי קיצור קיבה.
ועד עכשיו היה מקובל שלניתוחים האלה אין השפעות שליליות. להפך, היה מקובל שהניתוחים האלה מעכבים התפתחות של מחלה שנקראת סוכרת מסוג 2, וסוכרת מסוג 2 היא אחת המחלות שמנבות בשלב מאוחר יותר התפתחות אלצהיימר. אז היה מקובל שקיצורי קיבה עושים מה שעושים, מה שהמנותח רצה שיעשו, דרך אגב, גם לטווח הרחוק, מגינים על הפציינט, כן? מהתפתחות אלצהיימר. ובכן, התלמידה תמר עטלי, מהתיכון הישראלי למדעים ולאומנויות, בדקה את ההשערה הזאת, את ההשפעה של ניתוחי קיצור קיבה בעכברים, ומסקנת המחקר שלה היא הפוכה להשערה הקודמת. ניתוחים אלה החמירו את מצבם של העכברים, והעבודה שלה למעשה מציבה איזשהו סימן אזהרה, שעד כמה שאני יודע, כי היינו בקשר גם עם המנחה שלה במעבדה, בעבודה הזאת, עד כמה שאני יודע, הסימני האזהרה נלקחו כמצופה. שתי העבודות האלה הן באמת ברמה של טופ שבטופ. והעבודה הראשונה גם היא קשורה למשבר האקלים, לגידול האוכלוסייה בעולם, והם ששניהם, כפי שכבר אמרתי, בשתי עבודות שדיברתי עליהן קודם, מגביר את הצורך לשמור על איכות מי שתייה, וגם במאגרי מים טבעיים. ישנם אלפי מאגרי מים טבעיים על פני כדור הארץ. וישנה חשיבות, קודם כל לאתר אותם, לבדוק את השינויים שבהם, לבדוק את איכות המים שבהם, לבדוק את המתאר שלהם, את הגבולות שלהם. יש לנו צילומי לוויין שמראים לנו אותם, אבל השאלה איך אנחנו באופן יעיל, מהיר, שולטים בכולם ויודעים מה קורה בכולם. התלמיד נועם זנסקי, מהתיכון האזורי המקיף ברנר בגבעת ברנר, חקר אלגוריתמים שונים למטרה הזאת, והוא מצא שאלגוריתמים, והוא עשה עבודה מאוד רחבה, והוא מצא שאלגוריתמים של מה שנקרא למידה עמוקה, Deep Learning, שאפשר לומר שזאת למעשה המילה האחרונה ב-Artificial Intelligence מבחינת למידה ומבחינת שימושים רבים ומגוונים. הוא מצא שזאת הדרך הטובה ביותר למטרות אלה, והוא פיתח מערכת של אלגוריתם שאמורה לעשות בדיוק את זה. אנחנו חשבנו שזאת עבודה ברמה, כפי שכבר אמרתי, הטופ שבטופ. אז נועם, גם אתה תייצג אותנו בתחרות בג'ורג'יה, אנחנו שולחים הרבה אנשים. ועוד פרס ראשון, שגם הוא ברמה כזאת, אבל בנושא שונה לחלוטין, צירוף של פיזיקה וטכנולוגיה.
אחד מאמצעי העברת האינפורמציה, אמצעי הקומוניקציה, המוצאים שימושים הולכים ורבים ורחבים בתחומים מאוד מאוד שונים, הם מה שנקרא הסיבים האופטיים. והסיבים האופטיים הם איזה שהם התקנים מחומר, יש מעטפת ויש בחומר בפנים, והאינפורמציה שם מועברת דרך קרני אור. והסיבים מצליחים לכלוא בתוכם את קרני האור ולהעביר אותם למרחקים. והאינפורמציה היא בסיגנל, בצורת הסיגנל של קרני אור שאנחנו מכניסים. אבל ישנה בעיה. ככל שאנחנו מתקדמים, ישנו מופיע רעש. ורעש, אני לא אפרט יותר מדי, רעש זה משהו לא טוב, זה משהו מקלקל, זה משהו שמעוות את הצורה שאנחנו רוצים להעביר, וחשוב מאוד לשלוט על הרעש ולהבין, כן, ולמדוד את הרעש. והתלמיד עומר אריאן, מאורט עירוני דלת, מצא דרך מקורית ממש, למדוד את הרעש לאורך הסיב. אנחנו מדברים על קילומטרים, וצריך בכל מיני מקומות למדוד. אז הפטנט, איך לא חשבנו על זה? זה פשוט לקחת את הסיב ולגלגל אותו במעגל, ואז אתה מודד. כן, וככה אתה יכול לעלות מאות קילומטרים בתוך החדר, בתוך המעבדה הזאת, דרך יעילה. אבל לא רק זה. החשיבות הטכנולוגית של זה ברורה. התרומה הטכנולוגית של הרעיון הזה, שהוא עד כמה שהבנו, מקורי. כן? היא גם כן ברורה. אבל זהו נושא ששוב, תיארתי את זה פעם קודם, גם השתמשתי בזה, זה נושא שבו הרקע, הפיזיקלי והמתמטי, כן, הוא מאוד מורכב ומתוחכם, והתרשמנו שהוא לא רק שעשה את העבודה הזאת, אלא גם הוא מבין את הרקע, את מה שאני מדבר עליו. אז על כך מגיע גם לו פרס ראשון ונסיעה לג'ורג'ה. לג'ורג'ה במאי, וכל מי שזכה בפרס ראשון גם יקבל 10,000 שקלים ללימודים אקדמיים בארץ. ועכשיו אני רוצה להגיד לכם, אם היא לא הייתה מגרשת אותי מהפודיום עכשיו, אני באותה צורה הייתי יכול לדבר על כל אחת מן העבודות שמופיע בחוץ. חוברת, אבל היא לא נותנת לי. תודה רבה לפרופסור חנוך גוטפרוינד. אנא יישארו במקומותיכם, אני מזמינה את התלמידים הזוכים בפרסים ואת היושבים ליד שולחן הנשיאות להצטרף אל העומדים כאן לצידי לצילום קבוצתי משותף. אנא עלו. תם ונשלם. תודה רבה. ברכות לזוכים ולכל המשתתפים בתחרות.